הלו? מיקי? הלו, מיני? מה? איפה אתה? ההופעה מתחילה בעוד רבע שעה! אתה נרדמת? או, לא, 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 לא! אני ממש עכשיו מחוץ לדלת, ברגע זה! מיקי! כן, מיני? זה באולם ברחוב 8! הבנתי! מיקי? כן, מיני? תתלבש יפה! הבנתי! מיקי? כן, מיני? תזדרז! הבנתי! כן, מיני? אתה נראה מעולה, מיקי! שלוש דיסקיות על הקרח? נכון! שלוש דיסקיות על הקרח! האוזניים שלי! חייב לזוז! ותודה על האוזניים שלך! מה? רוצים לראות עוד? הקליקו על הלוגו של ערוץ דיסני ותהיו הראשונים לראות עוד המון תכנים מהממים שמחכים לכם בערוץ היוטיוב של דיסני.